כולנו מכירים את ההרגשה הזאת, שאנחנו מלאים תשוקה לבן או בת הזוג שלנו, ורוצים להרגיש אותם בגוף שלנו, ואנחנו מתחילים להתקרב אחד לשני, להתנשק, לגעת, והכל בתשוקה גדולה שזורקת אותנו לסשן של סקס מטורף. אבל מה שאנחנו פחות חווים הרבה פעמים, זה דווקא רצון לסקס בלי האנרגיה התשוקתית הזאת, אלא רצון לעשות אהבה מתוך מקום של שקט. שלום, שמי נעמה הנגבי, אני מורה לטנטרה מסורתית הודית, מייסדת בית הספר הגבוה לאהבה, וגם מייסדת את סדרת הסרטונים הזאת, טנטרה אונליין, ביחד עם אבישג מאיה זלוף. היום אני רוצה לדבר איתכם על מעשה אהבה אחר, על מפגש מיני ואינטימי שהדחף אליו והמהות שלו שונים ממה שאנחנו מכירים. זה לא אומר שהמפגש המיני הזה הוא פחות כיפי או נעים, זה פשוט משהו אחר. שאני בחוויה שלי גיליתי שהמפגש השונה הזה לוקח אותנו לרבדים עמוקים יותר בקשר שלנו. אני רוצה לספר לכם בכמה מילים על איך אני הגעתי לזה. בשנת 2002 נסעתי להודו ללמוד יוגה, והצטרפתי לבית ספר יוגה שלימים הבנתי שהוא בית ספר טנטרי, של טנטרה יוגה. במשך 5 שנים שלמדתי שם, הקדשתי חלק מהזמן שלי גם לתרגול וחוויית המיניות בטנטרה. מכיוון שזו הייתה קהילה רוחנית עם תרגול יומיומי קבוע, תרגלתי שעות רבות של יוגה ומדיטציה. וככל שהתרגול שלי העמיק יותר, כך גם הגוף שלי נפתח יותר פיזית ואנרגטית, ויכלתי להרגיש אנרגיות הרבה יותר טוב, והן זרמו בגוף שלי ביותר חופשיות. והמדיטציה לאט לאט חלחלה לחוויה היומיומית שלי, ובסוף גם למיניות שלי. התרגול פשוט השפיע על הנוכחות שלי במעשה האהבה, ועל האיכות של מעשה האהבה. כאשר חזרתי לישראל, בשנת 2010, הייתי במערכת יחסים של 4 שנים עם גבר מדהים, שלמד עם ברי לונג באוסטרליה. ברי לונג, אם אתם לא מכירים, הוא מאסטר רוחני של הזמנים שלנו, שהביא איתו ידע מדויק ומתנה נדירה לאנושות בשם ספר שנקרא מעשה האהבה. ברי לונג כבר לא איתנו בגוף, אבל הוא השאיר לנו את הספר הזה. בספר הוא מלמד על המפגש הנוכח, המודע, האינטימי והמדיטטיבי במעשה האהבה. את הדרך הזאת שברי לונג מלמד, אני חוויתי, ובה התנסיתי במשך 4 שנים, וזכיתי להעמיק בה ולהבין אותה לעומק בעזרת בן הזוג שהיה לי. מתוך כל הידע והניסיון הזה, אני רוצה לחלוק איתכם טיפ שאני מחשיבה, וחשוב מאוד למעשה האהבה שלנו. והייתי רוצה לקרוא לטיפ הזה, השפעת המדיטציה על מעשה האהבה. ראשית, מה זה מדיטציה? ואני רוצה להגיד על זה ככה ממש בכמה מילים קצרות מה זה מדיטציה. המורה שלי לימד אותי שמדיטציה זה כאשר המודט מתמוסס והופך להיות אחד עם מושא המדיטציה שלו. כלומר, אנחנו חווים מדיטציה כאשר אנחנו הופכים להיות אחד עם הדבר. אני הופכת להיות אחת עם הנושא עליו אני מודטת, עם הדבר עליו אני מודטת, ולכן, אם לרגע נלך ישר לנקודה, אם מושא המדיטציה שלי הופך להיות בן הזוג שלי במעשה האהבה שלנו, אני יכולה להתמוסס ולהפוך להיות אחת איתו, עם בן הזוג. כאשר הגבר והאישה נפגשים לאקט של אינטימיות במעשה האהבה, יש להם אפשרויות רבות לחוות את האיכות שלהם. אחד היפים הוא להיפגש ממקום של נוכחות, קשיבות, לב פתוח ומדיטציה. אז נחזור לרגע למה שאמרתי בתחילת הסרטון. זוכרים שאמרתי שכולנו יודעים להרגיש תשוקה לבן או בת הזוג שלנו ולעוף איתם לסשן מטורף של סקס? אז בואו נראה איזה עוד אפשרות אני מציעה לכם כאן. תארו לכם מימד בו אתם מחוברים לבן או בת הזוג שלכם בגוף, והלב של שניכם מתרחף בטירוף ומאהבה. וזה יכול להגיע למצב שדמעות זולגות מהעיניים מרוב אושר בתוך כל זה. אתם לגמרי נוכחים. לא שכחתם לרגע מי אתם, לא ברחתם למחשבות, לא ברחתם לפנטזיות. אתם פשוט שם. איך עושים את זה? מדיטציה. זוכרים שאמרתי שמדיטציה, במדיטציה אנחנו הופכים להיות אחד עם הדבר, זו נוכחות משותפת וטוטלית. היום אני אתן לכם טיפ אחד משמעותי מתוך העולם שלי ושל הטנטרה המסורתית, אז תקשיבו טוב. כאשר אתם נפגשים,
לפני מעשה אהבה, בלי קשר למעשה אהבה, ואולי אפילו אחריו, ובעצם בכל סיטואציה שתבחרו, פשוט שבו קודם כל ועשו יחד מדיטציה. כמובן שזה נהדר לעשות מדיטציה ביחד כזוג, או אפילו אחד ליד השני כמה שיותר, וזה יכול להיות חלק מסדר היום המשותף שלכם, במיוחד אם אתם גרים ביחד. אבל כאן, היום, אני מדברת בעיקר על לשבת במדיטציה יחד, לפני מעשה האהבה שלכם. בדרך כלל אנחנו נפגשים וישר רצים לספר אחד לשני סיפורים על החיים שלנו, היום-יום שלנו, מתחילים לדבר, לחלוק את העולם הפנימי שלנו. אבל אנחנו לא נותנים מספיק מקום למרווחים שבין המילים, לזמנים של שקט. והזמנים האלה של השקט הם מהותיים לקשר שלנו, לאינטימיות שלנו ולמעשה האהבה שלנו. ואני רוצה להזמין אתכם לנסות משהו חדש. לפני שאתם עושים אהבה, שבו לכמה רגעים אחד מול השנייה. שבו בדממה ועיצמו עיניים. קודם כל התחברו ללב שלכם לכמה דקות. אחת המדיטציות המושלמות לזה היא מדיטציה בה אנחנו פשוט עוצמים את העיניים שלנו ומתחילים לעקוב אחר הנשימה שלנו. ומכוונים שהנשימה תצא ותיכנס לאזור מרכז החזה. מכוונים שכל נשימה תבוא ללב, לצ'קרת הלב, וכל נשיפה תצא לצ'קרת הלב. האוויר נכנס ויוצא אל הלב. אנחנו יכולים לעשות את זה אפילו 5 דקות. אם קשה לנו להרגיש את הלב ולהתחבר לאהבה, אני ממליצה לדמיין שיש לנו איזשהו סוג של יעלום, או נקודה של אור במרכז החזה, שזה מקום משכנה של צ'קרת הלב שלנו, ולראות איך בכל נשימה שלנו, אותה נקודה מתרחבת יותר ויותר. לאט לאט האור מתמלא בכל החזה שלנו, ומרחיב את האהבה בכל החזה שלנו. לאט לאט הרגש הזה ימלא את כל הגוף, ואנחנו נרגיש מלאים באהבה. לאחר מכן, כאשר נרגיש את הלב נפתח ומתחיל לסבור, נוכל לפקוח עיניים. להחזיק ידיים יחד ולהסתכל אחד לשני בעיניים, עוד כמה דקות. לכוון ולהרגיש איך נוצר זרם של אהבה שזורם מלבכם אל הלב של בן או בת הזוג שלכם, וחוזר שוב אליכם, לב אל לב, מעגל אנרגיה ואהבה בין הידיים והלב. ואתם גם תרגישו איך הרבה אהבה זורמת מאחד לשנייה דרך העיניים. כאשר תעשו זאת מספר דקות, סביר להניח שהאהבה שלכם תגדל כל כך, שכל שתרצו לעשות זה להתקרב עוד, להתנשק, לגעת ולצלול לייחוד מיני. אבל הפעם, הייחוד הזה יגיע עם אנרגיה שונה. אנרגיה של רוח, אנרגיה של אהבה, אנרגיה של מתיקות, של נוכחות, שיכולה לקחת אתכם למסע חדש ואחר במפגשים המיניים שלכם. גם אם זה יהיה רגע קטן בתוך הסט, זה כבר הופך אותו למעשה אהבה אחר, אינטימי ומעמיק יותר. וזה הטיפ הקטן שרציתי לתת לכם היום בסרטון הזה. זו מדיטציה קטנה, שבה אנחנו ממש מביאים את עצמנו ליחד שלנו בנוכחות, רוח ואהבה. וכאשר אלו הם נקודות הפתיחה שלנו למפגש האינטימי שלנו, הוא משתדרג בהמון, ואז התקשורת והמיניות שלנו עמוקה ומשמעותית יותר. תודה שצפיתם. אני מקווה שתנסו את הטיפ הזה במערכת היחסים שלכם, וגם שתתנסו בשאר הטיפים שתקבלו כאן משאר המורים בסדרת הסרטונים של טנטרה אונליין. אני אשמח לשמוע מכם איך הולך לכם בהתנסויות שלכם עם הטיפים. תרגישו חופשי לכתוב לי, אם עולות שאלות, אם נתקלים בקשיים, אני אשמח לענות. אני רוצה גם להציע לכם מתנה נוספת. כתבתי ספרון נהדר שנקרא המדריך לאוהבים. בספרון אתם תמצאו 5 טיפים שיעזרו לכם להאיר את התשוקה. בלי טכניקות מסובכות, בלי תנוחות בלתי אפשריות מספר הקמה סוטרה, ובלי לצאת מהבית. כך שתוכלו לחוות אינטימיות מרגשת ועמוקה יותר. אם תרצו לקבל את הספרון הזה במתנה ישירות למייל שלכם, לחצו על הלינק שנמצא כאן מתחת הסרטון הזה בדף, והמייל עם הספרון הקטן הזה של מדריך האוהבים ישלח ישר אליכם במייל. אני מחכה לשמוע איך הולך לכם בתרגול,
ומקווה לפגוש אתכם בהמשך. תודה רבה.